ליטיגטורים עם ניסיון של 10 שנים ויותר עושים בממוצע כ-15 עד 20 טעויות בדיון הוכחות. בדוק. אבל אין אף אחד שאומר להם את זה. הנה פרוטוקול של חקירה ראשית מתוך דיון אמיתי שהתקיים בבית המשפט האימוני של פוליטי. בא כוח התובעת? שלום, תספרי לי בבקשה קצת על עצמך. התובעת? אני בת 71, יש לי ילדים, נכדים, אני עובדת בסופר פארם, מאוד אוהבת את כל מה שקשור ביופי וטיפוח, מאוד מדבר אליי, ואני שמחה שאני בתחום הזה. בא כוח התובעת? ספרי לי, מה קרה ביום האירוע? החקירה רק החלה, וכבר נעשו טעויות קריטיות באופן ניהול החקירה הראשית. לא צריך להכיר את פרטי התיק כדי לאתר את הטעויות. לחצו על הקישור כדי לקבל גישה בחינם לוידאו המלא של החקירה הראשית. המכיל במקרה הזה 7 טעויות די נפוצות שעורכי דין מכל הארץ עושים מדי יום באולם בית המשפט. תקבלו הסבר מדוע מדובר בטעויות, למה זה קריטי ומה יש לעשות כדי להצטיין בניהול החקירה הראשית. ההסבר אגב יגיע ישירות משופט מחוזי בכיר בדימוס שראה אלפי עורכי דין מופיעים מולו.